חושב שאסור לנו להכניס עובדים פלסטינים מעזה ויהודה ושומרון יותר, אף פעם. נגמר הסיפור. ושלא יספרו לי סיפורים שהם יהיו רעבים, אז הם יחצו והם יעשו זה, כן, תעשו. אל בבלו את המוח. הייתי שומע אותך אומר את זה לפני השבעה באוקטובר, אני חייב לשאול. לא. לא הייתי שומע את זה. לא. לא חשבתי ככה. ואני חושב ככה לא כדי להתראה.